שלום, כאן גיא מגיימרספק, ואני פה כדי לספר לכם על 10 משחקים חדשים, מלהיבים ולפעמים קצת מוזרים, שיוצאים בחודש יוני 2020. ולורנט הוא משחק זירת היריות החדש של ריוט, הסטודיו שמאחורי ליג אוף לג'נדס המפורסם. כאן תשחקו בקבוצות של 5 נגד 5 בזירות קטנות, בתקווה להיות הראשונים שישלימו מגוון של מטרות. בדומה למשחקים כמו Overwatch, לכל דמות יש ארסנל נשקים ייחודי ויכולות מגוונות, כמו פצצת עשן, ראייה דרך קירות ויצירת מחסומים ענקיים. חלקן מבוססות על טכנולוגיה וחלקן על קסם, אבל כל אחת מיוחדת ומשנה את המשחק לגמרי. למעשה, היוצרים של Valorant טוענים שהמשחק מסתמך על טקטיקה ויצירתיות באותה מידה שהוא ידרוש מכם רפלקסים מהירים ודיוק. בינתיים, זה נראה שהוא בדרך הנכונה. המשחק, שמכוון כמובן גם לאי-ספורט בדומה לשאר המשחקים של ריוט, הוא חינמי, וכל הרכישות שתבצעו בו יהיו קוסמטיות בלבד, בדיוק כמו שאנחנו אוהבים. בשלב הזה, Valorant יוצא למחשב האישי בלבד, אבל אל תצפו למצוא אותו על סטים או באף חנות אחרת. בדומה לליג אוף לג'נדס, גם כאן תורידו אותו ישר מהאתר הרשמי. אחד מהמשחקים שיוצאים החודש, שאנחנו יותר מתלהבים ממנו, הוא גרסת הרימאסטר למשחקים בסדרה המעולה Command & Conquer. אם במקרה לא יצא לכם לשמוע על המשחקים הנפלאים האלה, תדעו שזו סדרה של משחקי אסטרטגיה בזמן אמת מהוותיקות בשוק. המשחק הראשון נחשב לאחד החלוצים בז'אנר, ואף עזר להגדיר את הבסיס שלו. גרסת הרימאסטר תכלול את Command & Conquer Tiberian Dawn ו-Red Alert יחד עם שלושת ההרחבות שלו, The Covert Operations, Red Alert Counter-Strike ו-Red Alert The Aftermath. הגרסה החדשה מותאמת לרזולוציה של 4K ויוצרי המשחק היו בתקשורת קבועה עם השחקנים ושאלו אותם מה הם היו רוצים שיופיע בה, מה שהוביל למספר פיצ'רים חדשים. בנוסף למאות הקמפיינים שיופיעו במשחק, נוספו גם ה-Spec Ops Missions שהיו זמינות אך ורק על הקונסולות. ולבסוף, יש כמובן את המולטיפלייר שנבנה מאפס. תוכלו לבחור משחקים שמותאמים אישית, או אפילו משחקים של אחד על אחד. האוסף המחודש של Command & Conquer יהיה זמין על המחשב האישי. Welcome back, Commander. That camera still running. אם החום של יוני משגע אתכם, שווה לכם לצלול למים הקרירים של Beyond Blue. המשחק מתרכז כולו בחקר אוקיינוסים, לצד סיפור עמוק המתרחש בעתיד הלא כל כך רחוק. אנחנו נשחק את מיראי, חוקרת תת-ימית מנוסה שעושה שימוש בטכנולוגיות מתקדמות כדי להיפגש פנים אל פנים עם תושבי המעמקים הכחולים. המפתחים עבדו יחד עם צוות ההפקה של Blue Planet 2 ב-BBC וחברת חקר האוקיינוסים Ocean X Media. הם אפילו התייעצו עם מדענים מובילים בתחום כדי לוודא שחוויית המשחק מדויקת כמה שרק ניתן. אל תצפו ליותר מדי אקשן. המשחק איטי ומדיטטיבי בדומה למשחקים כמו Abzu או In Other Waters. אתם תסחו בשלווה, תאספו מידע ותקשיבו לסיפור שמתפתח סביבכם. נראה שמדובר במשחק שהוא גם קצת חינוכי, אז אם בא לכם ללמוד קצת יותר על האוקיינוסים שלנו, תמזגו לעצמכם כוס של מים קרים ותירגעו בזמן שאתם חוקרים את אחד ממחוזות המסתורין האחרונים על הכוכב שלנו. Beyond Blue יוצא למחשב, פלייסטיישן 4 ואקסבוקס 1. ברוכים הבאים למערב הפרוע. אל תתבלבלו, זה לא Red Dead Redemption, למרות שהדמות הראשית קצת מזכירה את ארתור מורגן. לא, אנחנו משחקים את ג'ון קופר וחבורתו במשחק Desperados 3. המשחק השלישי בסדרת הטקטיקה בזמן אמת לוקח אותנו אל אחת החבורות היותר מגניבות שראינו. ג'ון קופר הוא מנהיג החבורה ומחסל את אויביו באמצעות סכין או האקדחים שלו, למרות ששימוש באלה יתריע לכל מי שבסביבה על מיקומכם ויעשה לכם חיים קשים. עוד דמות מגניבה ממש היא איזבל מרו, שמשתמשת בחצים וטריקים כדי לשלוט בתודעה של אויביה ולהכפיף אותם למרותה. כדי שיהיה לכם קל, עדיף שתשמרו על חשאיות, בגלל שברגע שאויב אחד מגלה אתכם, הוא ינסה להודיע לכל השאר ויקרא לתגבורת כדי לחסל אתכם. אז חבריכם הטוב ביותר במשחק הוא כפתור ה-F5, שידאג לשמור עליכם ואתכם מכל צרה ומכל אויב. Desperados 3 יוצא למחשב, פלייסטיישן 4 ואקסבוקס 1. בעתיד, בתקווה הרחוק מאוד, האנושות נמצאת במצב קשה. בעקבות שינוי אקלים, מחסור באוכל ופיצוץ אוכלוסין, האנושות החליטה להיות יצירתית ומצאה פתרון שעלול להוביל להכחדתה. אבל היי, לפחות הקורונה עברה. ומהו אותו פתרון? פשוט להכניס את המוח האנושי לתוך מכונה.
במשך התקופה זה באמת עזר, אך היו את אלה שראו בשינוי צורה מוצלחת יותר של בני אדם, וכמובן שרוצים להשתלט על העולם, ובכך להתחיל את אחת המלחמות הקשות ביותר שידעה האנושות. וזו העלילה של Disintegration, משחק sci-fi first person shooter עם אלמנטים של טקטיקה בזמן אמת. אתם משחקים בתור טייס של כלי לוחמה ענקי, בזמן שאתם מפקדים על החיילים שלכם ומנסים לצלוח את הסינגל פלייר. בנוסף למצב השחקן היחיד, יש גם את המולטיפלייר עם שלושה מודים כשלכל אחד יש מגוון של מפות, בהם תחברו עם שחקנים נוספים כדי להשלים את המשימה. תוכלו לבחור בין מספר צוותים כך שלכל אחד יש את הלואודאוט הייחודי שלו ואת התפקיד שמתאים לו. אתם תצטרכו לשתף פעולה ולנצל את היתרונות של הדמות שבחרתם כדי לסיים את המשימה בהצלחה. Disintegration יהיה זמין למחשב, פלייסטיישן 4 ו-Xbox One. החלל הוא מקום גדול, מרשים ועוצר נשימה, אבל לפי Hard Space Shipbreaker הוא גם מלא בזבל. רוב הזבל הזה הוא מעברות חלל ישנות ולוויינים, וזו העבודה שלנו לפרק אותם לחתיכות ולשלוף את החלקים והחומרים שעוד שווים משהו. וכמו שאתם מנחשים, זו לא עבודה קלה. Hard Space Shipbreaker הוא מעין משחק פאזלים מבוססי פיזיקה, שהפאזל הכי גדול בו הוא איך לא למות. כי למרות שבחלל אף אחד לא יכול לשמוע אתכם מתפוצצים לחתיכות או נשרפים או נחנקים, זה לא אומר שזה לא יקרה. אם בכל זאת תצליחו שלא למות, תוכלו לשפר את הכלים שלכם ולקחת חוזי פירוק קשים יותר ורווחיים יותר. כל זה במטרה להחזיר חוב מטורף של 999 מיליון קרדיטים לאותה חברה שנתנה לכם את העבודה הזו מלכתחילה. לא נשמע כאילו זו עבודה שווה כל כך, בעיקר כי כל פעם שתמותו החוב הזה יעלה. שיבוטים הם לא זולים, אתם יודעים. לא נראה שבשלב זה יש למשחק סיפור משמעותי מעבר לכך, אבל Hard Space Shipbreaker רק נכנס ל-Early Access החודש, אז דברים עוד יכולים להשתנות. אם תרצו לקחת חלק בשלב כל כך מוקדם של המשחק, תוכלו לעשות את זה דרך Steam. שחקני פוקימון Sword and Shield צפויים לצאת החודש מגבולות המחוז גלר, בחלק הראשון להרחבה של המשחקים, שיקרא The Isle of Armor. כן כן, לראשונה בתולדות הסדרה, במקום להוציא מחדש את אותו משחק בגרסה משופרת, פוקימון הלכו על חבילות הרחבה. בחלק הראשון של ההרחבה, The Isle of Armor, נוכל לבקר במקבילה של עולם הפוקימונים לאי The Isle of Man. שם יחכו לנו פוקימונים שלא ניתן היה לתפוס במשחקי הבסיס וקטעי סיפור חדשים. כחלק מהרחבה, נתאמן בדוג'ו אצל מאמן בשם Mustard, ונוכל לאמן פוקימון אגדי חדש בשם Kapfu. במהלך ההרחבה נוכל לבחור באיזה דוג'ו לאמן אותו כדי לפתח אותו לאחת משתי הווריאציות לצורה המפותחת שלו, אורשיפו. אורשיפו? אורשיפו. אורשיפו. מי יודע. ההרחבות צפויות להכיל מפה פתוחה דומה לזו של אזורי הפרא ממשחקי הבסיס, ובנוסף קרבות רייד מסוג חדש, בהם אנחנו צפויים להתקל בפוקימונים אגדיים ממשחקים קודמים. לקראת ההרחבה תוכלו להיכנס לפוקימון Sword and Shield בכל שבוע כדי לאסוף פוקימון אחר שתוכלו לקבל מתנה. כמו המשחק המלא, גם פוקימון Sword and Shield The Isle of Armor יוצא רק לסוויץ'. סוף סוף הגיע הזמן לחזור לעולם הפוסט-אפוקליפטי של The Last of Us. בניגוד למשחק הראשון, The Last of Us Part 2 שם אותנו בנעליה של אלי, ולא אלה של ג'ול. הילדה הסקרנית והאמיצה גדלה להיות בחורה כועסת למדי שיוצאת למסע נקמה עקוב מדם. נראה שהקרב תופס הפעם חלק משמעותי יותר, וממה שראינו עד עכשיו הוא ברוטלי להחריד. אלי מסוגלת להיפטר מכל מי שעומד בדרכה במגוון של דרכים, וכולם נראות מאוד כואבות. מכיוון שהפעם אנחנו משחקים טינג'רית צנומה, נוכל לקפוץ ולטפס על דברים, ואפילו לזחול מתחתיהם. ככה נוכל גם להתגנב מבלי שישימו אלינו לב, או לתפוס עמדה גבוהה יותר ממנה נוכל לחסל את האויבים בקלות. אנחנו יודעים שיש לא מעט שמועות ורעש סביב The Last of Us 2, אבל אם אתם כמונו ולא נחשפתם לדליפות או לספוילרים, אנחנו מאחלים לכם חזרה מהנה ומדהימה לאחת הסדרות הטובות ביותר של השנים האחרונות. The Last of Us Part 2 הוא אקסקלוסיבי לפלייסטיישן 4, ומתוכנן להגיע גם לפלייסטיישן 5 לקראת סוף השנה. אתם מוכנים ילדים? משחק הפלטפורמה החדש, SpongeBob SquarePants, Battle for Bikini Bottom Rehydrated, צפוי להגיע לכל הפלטפורמות לקראת סוף החודש. מדובר ברימייק למשחק באותו השם שיצא אי אז ב-2003, הוא מציע גרפיקה חדשה ומצב רב משתתפים חדש, לצד אותו הומור מגוחך של הקלאסיקה המקורית. במשחק תוכלו לשחק את בובספוג, פטריק וסנדי כדי לקפוץ, לאסוף ולהמית הרס על ביקיני בוטום במגוון דרכים מגוחכות להחריד. המשחק מציע שלל קרבות בוס מפוארים, כולל גרסאות רובוטיות ענקיות של גיבורי הסדרה. אם כל זה נשמע לכם כמו רעיון טוב, ואם התגעגעתם למשחקי פלטפורמה עם הומור מטורלל,
זה הזמן שלכם להראות לעולם מבתוך אננס חי לו שם. SpongeBob SquarePants, Battle for Bikini Bottom Rehydrated, מגיע למחשב, PlayStation 4, Xbox One ולנינטנדו סוויץ'. מה יותר טוב, רוק או אלקטרוני? אם אמרתם רוק, אז אתם צודקים, ואולי יעניין אתכם לנסות את No Straight Roads. מדובר במשחק אקשן הרפתקה בו שני רוקרים מובילים מהפכה נגד תאגיד מוזיקה אלקטרונית מרושע. הגיטריסטית מיידי והמתופף זוק משתמשים במוזיקה שלהם כדי לשבור דברים, לראות תווים, לזמן תותחים ועוד כל מיני כאלה שכלי מוזיקה לא ממש אמורים לעשות. אולי חוץ מלשבור דברים. No Straight Roads מתפרץ על שמונה שלבים שונים, כל אחד מושפע מסגנון מוזיקה אחר. בסוף כל שלב כזה תילחמו בבוסים ענקיים שתוקפים אתכם לפי הקצב. כבר היינו די-ג'יי סנוב בשם סאבאטומיק סופרנובה וילד פלא בחיין שמנגן על פסנתר, אבל ישנם עוד בוסים מגוונים ומוזרים יותר. נגיד, להקת בנים שמשיטה נושאת מטוסים באמצע הרחוב. המוזיקה נמצאת בלב המשחק, והפסקול שלו בהחלט משקף את זה. כל טרק הוא שילוב של רוק ו-EDM, ולא באמת משנה איזה סגנון אתם אוהבים, אי אפשר להתעלם מהביצועים הנפלאים שמלווים את כל המשחק. לא אשקר לכם, זה החלק האהוב על היד עכשיו. No Straight Roads יוצא לחנות של Epic, PlayStation 4, Xbox One ולנינטנדו סוויץ'. אז אלה היו 10 המשחקים המעניינים והמלהיבים שיוצאים ביוני 2020. יש משחק שאתם ממש מתלהבים ממנו אבל לא היה ברשימה הזו? תכתבו לנו בתגובות למטה, וכמובן נשמח אם תעשו לייק, תעקבו אחרינו פה ובכל המקומות הרגילים, ותשתפו מה שנראה לכם מגניב. נתראה בווידאו הבא.